בואו אני אעשה לכם עול ממה שהזמנתי מסקר. כל דבר קופסה, הזמנתי לפעמים. אוקיי. רוצה לדעת איך פותחים את זה. מה זה סופר? יואו, הכל שם בקופסה. בשוק. אני רוצה תפוקה, למה הזמנתי את זה בריא שלי? טוב, לא משאלת אחד. הזמנתי כזה. יואו, זה אחרי מקלחת. שאני לא אעז לרסס את זה. אוקיי, יש לי כזה, ואני הזמנתי כזה. יואו, זה הגיע בשנייה היום. ציפורניים בהדבקה שלי גדולות. אני נורמלית? אמא! אני כל הזמן לצאת אמא. כל הזמן שאני כבר לצאת אמא. זה של גדולות, קלטתי? זה של גדולות. יואו, בושם של הישיכה. הזמנתי קצת דברים של גדולות. יואו, זה כבד. זה כבד קצת. אני יכולה לשמור כל הקופסה הזה, אבל יש לי עוד בושם. כשאני אסיים להראות לכם את הכל, אני אפתח כמה שצריך. יואו, למה שמתי עוד אחד כזה? יש לי כבר. יש את זה למנהל חבר שלי מהכיתה. אתה נפתע עליו. יש כזה גם לאחות שלה. יש להם שתיים. אחד לאחות שלה ואחד לה. הזמנתי כמה טוב, למה הם פשוט רק אחד? טוב, נראה לי שיש להם דבר אחרון. יואו, יש את האודם הזה, אני זוכרת לאמא של ארי. פשוט לא בצלע הזה. בואו נעשה, אוקיי. עכשיו בואו נפתח כל מה שהזמנתי. אוקיי. קלטתם שמשלוף ברח לי זה בראש, זה מסקרה, ומגיע עד הבית, כאילו, יש כאן מהוולט סקרה. חלותי לעצמי להזמין, והזמנתי. אוקיי, השאלה איך פותחים את הניילון של זה. אני לא עושה את זה. צריך קצת להיות בוגרת. לא, בסוף הסרטון אני לקחתי, בסוף הסרטון. צריך לסרט את השיער אחרי שלושה קשרים בבוקר. עכשיו בוא נפתח את ה... לא, אני אפתח את זה. כללי.